מצטער לאכזב, אבל אם נדמה לך שבשיטה הזו תחסוך זמן ותקצר תהליכים בדרך לחופה, אתה טועה. זוהי דרך שנראית קצרה, אבל היא באמת ארוכה יותר. היא מבוססת על מחשבה שגויה שצריך פשוט לתקתק כמה בנות לא רלוונטיות שעומדות בדרכי, ואז אגיע אל האחת והיחידה, תוך שנייה אזהה אותה ונדהר ביחד לעבר השקיעה. מה לעשות? ובחיים ידידי, זה לא עובד ככה. תשאל אנשים נשואים ותגלה שברוב המוחלט של המקרים היו להם התלבטויות והתמודדויות לאורך הקשר. הם היו צריכים לעבור תהליך, להיפתח, להכיל, להשתחרר, להתגבר, כדי שיתאפשר להם לבנות קשר טוב שתברח בו אהבה. מי שיוצא במקביל עם כמה בנות מראש לא נותן צ'אנס שדבר כזה יקרה. הוא הרי לא יכול להמשיך לאורך זמן עם אותן בנות במקביל, וחייב להכריע במהירות האם לחתוך או להמשיך הלאה. ברגע שיתקל בהתמודדות כלשהי, הוא ימהר לסיים את הקשר, ולא יאפשר לעצמו לברר ולעבור תהליך כדי לתת סיכוי שיקרה משהו משמעותי ביניהם. במילים אחרות, הוא עשוי להיפגש תוך כדי המראטון הזה עם המיועדת לו משמיים, אבל הוא יפספס אותה. כל זה עוד מבלי להתייחס לבעיה של גניבת דעת שיש במעשה כזה. הונאה של בחורה שמתכוננת לדייט איתך, מקדישה ערב, מתלבשת, מתאפרת, נוסעת, נפתחת, מספרת, מקשיבה, כל זאת מבלי לדעת שלא משנה כמה נהדרת היא תהיה בפגישה, בלוז שלך כבר נקבע למחר דייט עם מישהי אחרת. איזו בחורה הייתה מסכימה לצאת במקרה כזה? דרך אגב, אתה היית מוכן להיפגש עם בחורה לו היית יודע שהיא קבעה דייט למחר עם אחד החברים שלך? כתוב בספר הזוהר שאהבה זו נשמה אחת בגופים מחולקים. הכוח של אהבה נעוץ בכך שמדובר בגבר ואישה שמתאחדים ומתמסרים זה לזו באופן טוטלי. כדי לתת סיכוי שדבר כזה יתחיל להתפתח, צריך להתאזר בסבלנות ולהתמקד לגמרי באחת שנמצאת מולך. כשאתה נפגש איתה, אל תשווה לאחרות. אל תחשוב, אילו עוד הצעות מחכות לך מעבר לפינה. נסה לחשוב רק עליה ועליך, והאם אפשר לקדם ולהצמיח את הקשר ביניכם. בהצלחה.